יושבת את בדד ומזילה דמעות רבות. בוא נגיד, בתור התחלה, כל הרעיון הזה של משפחה ומוזיקה, אצלי זה עניין של גנים, לדעתי. אני שם לב לזה כי אני רואה שהילדה שלי גם מאוד, היא בת 3 והיא מאוד מאוד מוזיקלית, היא לא מזייפת אף פעם. אז זאת נראה לי הסיבה המרכזית. ההורים שלי התגרשו כשהייתי בן 2, ודווקא אימא שלי, שכל מה שהיא עשתה בקטע מוזיקלי זה לשיר במקהלה, מעבר לזה היא שמעה המון המון מוזיקה, וכל אלבום חדש שהיה מגניב באותה תקופה, היה יוצא, היא הייתה קונה אותו, אם זה Born in USA של ספרינגסטין, או האוסף של האיגלס בזמנו, והמון תקליטים ישראלים של אריק איינשטיין, וכל האריקים, אריק סיני, מה שאתה רוצה. מעבר לזה, כמובן שבית שבו אבא שלך הוא מוזיקאי שמנגן, אז אתה ללא ספק סופג השראה אפילו רק מלראות את הכלים האלה מסביבך. על הרצפה, על הרצפה. בשנות ה-90 הייתה סיטואציה כזאת שהארץ שלנו ככה עשתה איזה מין התעדכנה, מה שנקרא, עם מה שקורה מעבר לים. שהיה נורא כיף ללהקות שעשו רוק בארץ. כי כל הסצנה של הגרנג' פתאום השליחה על המוזיקה הישראלית. אז הייתה פריחה מאוד מאוד גדולה של להקות. זה עבד מאוד מאוד לטובתנו, לטובת מוניקה סקס, הלהקה שלי. וגם לידינו היו להקות כמו זקני צפת ומופע ארנבות של דוקטור קספר ועוד מלא כאלה שגם לא הצליחו, אבל הייתה סצנה והיה מועדון אחד, רוקסן, שעבד נונסטופ והכניס כמעט כל הופעה 1,000 איש, וזאת הייתה בהחלט תקופה טובה לטינג'ר, אתה יודע, לעשות רוק מיוזיק. אני הגעתי ללהקה דרך אח של שחר אבן צור, המתופף של הלהקה. בעצם אבא שלי ואבא שלו, הם ניגנו ביחד בלהקת חתונות, שנים. ולי ולאח של שחר הייתה להקה גם בתיכון, שלא קרה איתה שום דבר מיוחד. וכששחר הקים את ההרכב עם יאלי, הוא חיפש גיטריסט, נזכר שניגנתי עם אחיו. ואז הם הזמינו אותי לראות הופעה שלהם. זו הייתה ההופעה הראשונה בעצם שהלהקה הופיעה. הם היו זוועתיים. הם היו שלישייה, הוא וגם יוסי חממי בבאס. אבל מכיוון שהייתי ילד משועמם שרוצה רק לנגן ולנגן, אז אמרתי בכיף, אני אצטרף לדבר הזה, ומה שיקרה, יקרה. אבל לא האמנתי לגמרי בדבר הזה מבחינה מוזיקלית, כי שחר היה סוג של גולש בים, וככה המוזיקה הייתה אצלו תחביב. ויאלי ידע maybe four chords and that's it. אז אני פשוט הימרתי על זה והחלטתי להצטרף. ובעצם מההופעה השנייה כבר הייתי חבר להקה. זה כבר היה, זה היה ב-92 אפילו, אולי לפני. כי מוניקה סקס זאת להקה שעשתה את הדרך האמיתית והקשה לקראת אלבום ראשון, ולקח לנו שנתיים של הופעות בכל הארץ מול פאבים עם 4 אנשים, אתה יודע, וזה, ובסוף it paid off, כאילו. כן. כן. היא אמרה לי, תראה, החיים די קלים, נזכור לנו חדר בדרום תל אביב, ונחיה כמו גדולים, ונחיה
נמצא עבודה זמנית לא רצינית וגם נחתום בלשכה אולי גם תמצא איזה נושא לכתיבה לא משהו עמוק, משהו מתוק סיפור אהבה עם המון מטאפורות עם המון דימויים הגיבור יש שיקור שאתה בחיים, שאתה בחיים יש כאב יפה שעובר מהר כשאני רוצה לא להיזכר איך אני עמדתי שם איך אני אמרתי לה ככה את יפה זה מה שאת צריכה זה מה שאני רוצה וככה זה יהיה של השנה שעברה הוא יורד כמו מכה אפורה על העיר אני זוכר שהיא אמרה אני זוכר איך הכל יתפורר אולי את זוכרת מה את אומרת מה את אומרת עכשיו אולי גם אמצא איזה נושא לכתיבה לא משהו חשוב, משהו עצוב, סיפור אהבה בלי מטאפורות, בלי דימויים הגיבור יהיה שיקור כמו שאני בחיים, שאני בחיים, שאני בחיים יש כאב יפה שעובר מהר שאני רוצה לא להיזכר איך אני אמרתי לה ככה את יפה זה מה שאת צריכה זה מה שאני רוצה וככה זה יהיה ככה את יפה זה מה שאת צריכה זה מה שאני רוצה וככה זה יהיה